בבקשה, שר האוצר יסכם, לאחר מכן נצביע. לא על הגיוס דיברנו כל הלילה, דיברנו על שנאה. אז בואו נדבר על שנאה. אין בי שנאה, לא לחרדים, לא לעולם התורה. זה הקושי הגדול שאיתו יצטרכו להתמודד חברי הכנסת החרדים, העובדה שאין פה שנאה. הם עשו לעצמם הערב עבודה קלה. הם אמרו ששונאים אותם, וזה ההסבר שפותר אותם מלהסתכל על עצמם ולשאול את עצמם האם יש להם חלק במה שקרה, האם יש איזושהי סיבה לכך שמדינה שלמה מסתכלת עליהם ואומרת להם, אתם טועים, לא באורחות חייכם, לא חלילה בהיותכם דתיים, אתם טועים במהות ההסכם שיש בין אדם למדינתו. הם אמרו לעצמם ששונאים אותם והם מסתתרים מאחורי האמירה הזו כדי שהם לא יצטרכו לעשות חשבון נפש ולבחון את עצמם. האם הלילה הזה לא מצדיק חשבון נפש? האם הם באמת יכולים לפתור את הלילה הזה, את ההחלטות שנעשות בו, באמירה ששונאים אותם? ובהתגוננות האוטומטית והאינסטינקטיבית ובהסתגרות נוספת ובהתבדלות נוספת. בתוכם פנימה הם יודעים שהם לא יצאו מזה כל כך בקלות. איש לא שונא אותם. איש בכל הבית הזה, איש בכל הקואליציה או באופוזיציה, איש ביש עתיד, איש לא שונא אותם, איש לא מנסה להתנכל להם או להציק להם. כל מה שאנחנו מנסים לומר להם בלילה הזה הוא שאנחנו כבר לא יכולים לחיות עם הסידור הישן, אנחנו כבר לא עומדים בו, הוא צריך להשתנות. האם היה רגע, רגע אחד, בכל הלילה הארוך הזה, שבו הם שאלו את עצמם אם הסידור החדש הוא באמת לרעתם, באמת מנוגד לתפיסת עולמם, באמת סותר את היותם אנשים דתיים? היום בבוקר בוועדה לביקורת המדינה ישבתי לצד חבר הכנסת אמנון כהן מש"ס ודיברנו על ניצולי השואה ועם ניצולי השואה, אנשים בני 83 ו-85, אנשים חרושי קמטים וחרושי זיכרונות. האם לטפל בהם זה חילול השם? האם להביא תרופות, לנקות להם את הבית, לשבת לשמוע את הסיפור שלהם, זה ביטול תורה? זה קיום תורה, וזה השוויון בנטל. ולא רק זה, ללכת לעבוד זה השוויון בנטל הכלכלי. בתחילת הערב הזה הבאתי נתון, 84% מהגברים החרדים עבדו ב-1979. זה המספר שאנחנו צריכים לחזור אליו, כי תורה ועבודה זה השילוב המקודש ביותר של היהדות. לכו לרחובות בני ברק, צאו לחוצות ירושלים, תשאלו את הצעירים החרדים אם הם באמת רוצים להיות עניים, האם זו גזירה משמיים, האם הם לא היו רוצים להחליט בעצמם על גורלם. הרי זה יתרונה הפילוסופי הגדול של היהדות, שהיא מאפשרת לאדם לבחור בעצמו. הלילה הזה הוא לא תחילתה של מלחמה, הוא תחילתו של פיוס. אנחנו צריכים לבחור יחד איך לצאת מהלילה הזה. אני יודע שהם כועסים, אני יודע שהם כואבים, אני לא מקל בזה ראש, אבל אנחנו צריכים לעשות בחירה. אנחנו צריכים לסיים את הלילה הזה בכך שנשים בפנינו את האפשרויות ונבחר בחיים. ובחרת בחיים פירושו שבחרת בחיים משותפים ביחד מתוך שוויון, גם שוויון בנטל וגם שוויון זכויות. תודה רבה לכם. תודה לחבר הכנסת יאיר לפיד, שר האוצר, שסיכם את הדיון בשם הממשלה. חברי הכנסת, אנחנו להזכיר